was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. האפרסקי באיטליה, יש לו איזה טוויסט קטן, הוא טיפה שונה. לעומת האפרסקי, נגיד, באוסטריה, ששם זה רק מסיבות ומועדונים וכאלה. זה נראה לי קצת יותר רגוע. אז זהו, פה זה נחלק לשניים. יש את האפרסקי של המשפחות, של ילדים, של המבוגרים, אנשים שטיפה יפים אחרי הסקי. הם לא רוצים ישר למלון, הם באים למקומות כאלה. סוג של בתי קפה, שותים, אוכלים, עוגה, שטרודל, דברים כאלה. ויש את האפרסקי שיותר מתאים לנו. Hey now.